שלום שלום, אנחנו כאן מחכים למכבי תל אביב שתגיע להילטון, ואתם רואים כבר את כל האוהדים מאחורינו שנמצאים ורוצים לעשות את קבלת הפנים הזו. אבל איתי נמצא אוהד מאוד מיוחד של מכבי תל אביב, בחור בשם עידו ניסים, שכמו שאתם יכולים לראות הגיע לכאן פצוע. קודם כל עידו, נפצעת בלבנון, אז נשאל אותך, מה זה בשבילך להיות כאן אחרי מה שעברת? האמת להיות כאן עכשיו אחרי כל האירועים, היינו בעזה, הייתי בעזה תקופה, עברתי ללבנון, אני מגולני. האמת זה סוג של ניצחון כזה קטן אישי, למרות הפציעה, למרות כל מה שקרה, להגיע לאיזו התרעננות קצרה, למשחק של מכבי. האמת זה ניצחון קטן, זה מרגש, באמת זה טירוף, טירוף. היית אתמול במשחק? מה זה עשה לך להרגיש? כלומר, זה היה גם ניצחון, אבל גם, הייתה מין תחושה כזאת שזה גם משהו ישראלי כזה, נגד כולם. האמת זה כבר הרגיש שזה חצה את הגבולים של הספורט, שזה נכנס למקומות הרבה יותר גדולים מרק ספורט, לנצח את האנטישמים, בסוף הם לא כאלה אוהבים אותנו, ולהראות שעם ישראל חזק, שצהל חזק, שאנחנו פה בשביל להישאר, לנצח, טירוף, מטורף. כמה היית מעודכן במה שקורה עם מכבי תל אביב כשהיית בה, אתה יודע, תוך כדי השיקום? האמת שתוך כדי השיקום הייתי מעודכן, בעזה לא הייתי מעודכן, היה נכנס איזה מילואים נקרא, ענן כזה, היינו מתעדכנים, שואלים כמה מכבי, מה היה וזה, וזה היה טירוף שם, באמת זה היה רגעים מטורפים, לדעת פתאום מה קורה. זהו, מה התחושה באמת שאתה נמצא בעזה או בלבנון או בלא יודע איפה, ואתה שומע פתאום משהו על הקבוצה שאתה אוהב, כמה זה מעסיק אותך? תשמע, זה נותן לך, אתה חושב על זה משהו כמו שלושה ימים, באמת, אני לא צוחק, זה נותן לך מלא כוחות, אתה רק תעסוק פתאום במחשבות על מכבי, על נבחרת ישראל גם היה, אתה עסוק פתאום במחשבות על זה, לא על שחורות וכאלה, זה מטורף, מטורף. לברלין תגיע גם עם מכבי? אמן, רק שרם שתיים יאשרו. אמן, אמן. תודה רבה. יאללה, תודה לך.